אהלן, וברוכים הבאים למצגת מתקדמת על חזקות. ברמה הזו נוסיף עוד אלמנט חדש, והוא המושג של חזקה שלילית. למדנו כבר ששתיים בשלישית זה כמו שתיים כפול שתיים כפול שתיים. בתקווה זה כבר תמוע בכם. התשובה היא כמובן 8. עכשיו נלמד כמה זה שתיים בחזקת מינוס 3. רבים מכם יאמרו, בטח, זה מינוס 8. אבל כאשר מתעסקים בחזקות, תזכירו לעצמכם שחזקות אינן כפל. מאוד מפתה להגיד שאם 2 כפול מינוס 3 זה מינוס 6, אז כנראה 2 בחזקת מינוס 3 זה מינוס 8, אבל זה לא המקרה. בסרטונים הבאים יהיה הסבר מדוע משתמשים במונח הזה, אבל 2 בחזקת מינוס 3 זה כמו חצי בחזקת 3. זה לא כל כך מבלבל אם תחשבו על כך. תסתכלו טוב. חזקה שלילית זה בעצם לקחת את המספר ההופכי של הבסיס, במקרה שלנו הבסיס הוא 2, ולהציב אותה כחזקה חיובית. כמה זה חצי בחזקת 3? זה למדנו כבר. חצי כפול חצי כפול חצי שווה לשמינית. זוכרים? לכן אומר ש2 בחזקת מינוס 3, התפקשש לי, סליחה, 2 בחזקת מינוס 3 שווה לשמינית. אבל נעשה עוד תרגיל. 3 בחזקת מינוס 2. כמו קודם, ברגע שאנו רואים את המעריך השלילי, הכי קל זה לקחת את המספר ההופכי של הבסיס, הפעם שליש, ואם נעלה את הבסיס בחזקה 2, זה די פשוט. שליש בריבוע זה תשיעית. דוגמה נוספת. שני שליש בחזקת מינוס 3. נא לזכור, בכל פעם שאנחנו רואים מעריך שלילי בחזקה, ניפטר ממנו. ניקח את ההיפוך של הבסיס, הבסיס הוא 2/3 וההיפוך הוא 3/4, נעלה בחזקת 3, אז מה ההבדל בין הצד הימני לשמאלי? השני שליש התהפך, והפכנו את המעריך השלילי מינוס 3 ל-3 חיובי. עכשיו זוהי חזקה בסיסית ופשוטה. זה 3/4 כפול 3/4 כפול 3/4. זה שווה לשבר המדומה 27/8. מעניין. שני שליש בחזקת מינוס 3 שווה ל-27/8. עוד דוגמה. 4/7 בחזקת מינוס 1. נתרגל עד שזה יהיה ברור לנו. 4/7 בחזקת מינוס 1. יש לנו גם כאן מעריך שלילי. ניקח את המספר ההופכי של הבסיס. 7/4 ונעלה בחזקה חיובית. 7/4 בחזקת 1. כל מספר בחזקת 1 זה אותו מספר. התשובה היא 7/4. כלומר, מספר בחזקת מינוס 1 זה למעשה המספר ההופכי. יש לכם כוח לעוד תרגילים? קדימה, קדימה, קדימה. 2 בחזקת מינוס 5. שוב, ניקח את מספר הבסיס 2 ונהפוך אותו לחצי. את הבסיס הזה נעלה במעריך 5, וזה כמו חצי כפול חצי כפול חצי כפול חצי כפול חצי. זה שווה ל-1/32. דרך נוספת לפתור 2 בחזקת מינוס 5 היא ש 2 בחזקת מינוס 5 שווה ל-1/2 בחזקת 5. זה שווה כמובן 1/32. אלו שתי דרכים לפתור חזקה זו, פשוט בסדר שונה של פעולות של היפוך וחישוב. נעשה עוד שני תרגילים. אתם יכולים תמיד להשוות את הוידאו אחרי שהתרגיל רשום ולנסות לבד. ואז להשוות לתוצאה בוידאו. זה כדאי, זה מומלץ. נתרגל. למשל, מינוס 4 בחזקת מינוס 3. מיד ניפטר מהמעריך השלילי בחזקה, ועכשיו אנחנו יודעים שניתן לכתוב מינוס 1/4 בשלישית. וזה שווה למינוס 1/4
כפול מינוס רבע, כפול מינוס רבע, מינוס רבע בשלישית. מינוס ומינוס זה פלוס, אבל יש לנו עוד מינוס, אז סיימנו במינוס. 1 כפול 1 כפול 1 זה 1, 4 כפול 4 זה 16, כפול 4 זה 64. התשובה לכן היא מינוס 1 חלקי 64. ובעיה האחרונה, דרך אגב, יודעים מדוע אומרים בריבוע? אומרים בריבוע כי כך מחשבים שטח של ריבוע. לא משנה. ניקח מספר שלילי. מינוס 8 תשיעיות בחזקת מינוס 2. כזכור, זה שווה מינוס 9 שמיניות. שימו לב שמיד לקחנו את המספר ההופכי לבסיס בריבוע. וזה שווה למינוס 9 שמיניות כפול מינוס 9 שמיניות. מספר שלילי בריבוע זה חיובי. אז יש לנו 9 כפול 9 זה 81. 8 כפול 8 זה 64. 81 חלקי 64 זה העיקרון. המושג החדש שלמדנו הפעם זה כאשר יש מעריך שלילי בחזקה, ניתן לייצג אותו כמספר ההופכי של הבסיס, במעריך החיובי של החזקה. לסיכום, אני מקווה שנהנתם מהשיעור, סיימתם עם תובנות, וכדאי להמשיך ולתרגל. תהנו.